דיין. בגדי, בגדי קטן. בגדי, בגדי קטן. אל המעיין. אל המעיין. בגדי קטן. בגדי קטן. הוא היה כזה קטן. הוא היה כזה קטן. שמתי אותו על הכתף. שמתי אותו על הכתף. ומה זה נהנה. ומה זה נהנה. לא, לא, לא ככה שומעים את זה. די, לא, באמת, אתה פשוט הורס כל חלקה טובה. קלאסיקה ישראלית, בגדי קטן. סליחה, סליחה, חמוצל, את יודעת שהייתי ראש אגב בגדי קטן בשבט בני יהודה? כן, ואני הייתי מש"קית קשירות בשבט יבניאל. טוב, די. אנחנו צריכים לצאת להסע. בסדר, אבל שקית, את יודעת, הכל מציף אותי. הטיול הזה לג'יבל חיב מעורר בי זיכרונות. בן פורת ג'וזף, אני עדיין לא מאמינה שאתם נוסעים לג'יבל חיב. מה? איפה את בכלל יודעת מה זה ג'יבל חיב, אמא? מאיפה אני יודעת? אני הייתי רשמצית פילאטיס בשבט בת גלים. אבל הטיול לג'יבל חיב היה הטיול האחרון שיצאתי אליו. מה? למה? כי בג'יבל חיב נשבר לי הלב. אוקיי, אחרי שנשבר לנו הלב, יש לנו עוד טיול על הראש. ג'יבל חיב, האוטובוס מחכה. בואו. אני לא מאמינה. מה קורה, גבר? שדיוריה, עזור, הטיול בוטל. מה? מתברר שמצאו איזה נגיף חדש, מורונה, שזה כמו קורונה, רק מצאו את זה אצל סיני שאכל מורה. אסור לצאת מהבית ואסור התקהלויות של למעלה מעשרה אנשים. זה פסה. בואו, חמודים. אולי יש שנה הבאה. מירי, שומע? כן, חיים של אבא. תגיד, איך אפשר לעשות טיול בזמן מורונה? קל, אח שלי. אבא מטפלת, עונה חדשה. עכשיו חינם ב-YES VOD Kids, ספריית טיניק.